עד שתבוא הרוח הטובה, היא תלטף ותקלף ממך קליפה אחר קליפה, תרשה לעצמך לגדול כנף ועוד כנף, לחיות בלי לפחד, למות מאהבה. היי, מה נשמע? מה שלומכם? ברוכים השבים לערוץ. בווידאו הזה אני עובר על השיר הרוח הטובה של אמיר דדון, שיר שמאוד אהבתי, רציתי ללמד אתכם, אז בואו נתחיל. לי קוראים אופר לערוץ הזה, קוראים גיטרה וקליק, ויש פה המון המון חומר שעוזר לכם להתקדם. מה שאתם יכולים לעשות בשביל לעזור לזה לגדול, ככה אני אוכל להוציא עוד חומרים, להפיק אותם, פשוט להירשם לערוץ, לעשות לייק לסרטון, זה ככה ייתן עוד בוסט לכל העשייה הזאת. קורסים דיגיטליים שאתם יכולים להשתפר בעזרתם, יש פה קורסים על סולמות, קורסים על היפוכי אקורדים, רמה קצת יותר גבוהה של ליווי, ועוד כאן כל הכישורים למטה. אז את האקורדים של השיר אתם יכולים להוריד פה למטה, בואו נתחיל. נשים לב, אני בהתחלה ניגנתי את זה עם קאפו, סתם בגלל הגובה של הסולם שיותר יתאים לי. אנחנו מתחילים ככה, תעברו על דף האקורדים, יש לנו פתיחה, בסדר? אז יש לנו... נעבור על זה שנייה. אז יש לנו את הקורד C. כמובן שמי שזה מסובך לו מה שאני מדגים, יכול לעשות את זה בצורה פשוטה, רק לנגן את הקורד C. בסדר? אז אני תכף אראה את הצורה הפשוטה גם בזה. הקורד C, אני מוסיף לו את הזרת במיתר שני, שריג 3, ואני פורט ככה. אז בעצם פרטתי את הבאס, 3, 2, שהזרת נמצאת פה, כן? מיתר ראשון פתוח וחזרתי לשני. אז זה פעם. בסדר? בקצב כזה. עברתי עם שתי אצבעות האלה ל-F. בסדר? ניגנתי מיתר רביעי ומיתר שלישי וחזרתי עכשיו ל-AM, אבל שהזרת שלי נמצאת פה. בעצם, AM, מה שמוסיפים לו את זה, זה נקרא סאס פור כזה. אז זה עוד פעם, C. אפשר לעשות טק טקה או טק טק, שניהם בסדר. טק טק, עשיתי בעצם גם את השני. אז C. AM. באותה צורה אני פורט בס 3-2. 1-2. ועוד פעם F, C, חוזר, C9, האקורד הזה נקרא. F, A, יש לך הכל. פה מתחיל הבאי. אז בואו ננגן את זה שנייה ביחד. פתיחה. גם ב-AM פה אפשר להוסיף את הזרת. אם אתם לא רוצים עם הפריטה, זה C, 2, 3, 3 פריטות, פעם אחת על F, AM, 3, פעם אחת על F, C, 2, 3, F, AM, יש לך. אנחנו עוברים לבית, עכשיו C 9 מתחיל ו-F, אבל זה מחולק שווה, זאת אומרת 2 על C, שתי פריטות על C, שתי פריטות על F, יש לך הכל. עכשיו אנחנו יכולים כל פעם ב-C 9 להוסיף את זה. אוקיי? טה-טה-טה-טה-טה. F. אוקיי? כשפרטתי על C עכשיו בתחילת הבית, עשיתי פעם-פעם-פעם-פעם-פעם-פעם-פעם-פעם-F. וב-C השני, בעצם בתיבה השנייה, עשיתי את המקצב הזה עם ה-9. אז עוד פעם בית, יש לך הכל, טה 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 טה, טקה טקה, טה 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 טה, יא נה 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 נה. אז אם
שמתם לב, אני עושה פא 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 טא טא טא. מבחינת המקצב, יש לנו שני אקורדים בתיבה, נגיד, אז אני אעשה. בסדר? ואז נגיד AM ו-F. אוקיי? אם זה מסבך אתכם המקצבים האלה, אפשר לעשות את שניהם אותו דבר. טא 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 טא, גם עובד. ואם גם זה מסבך אתכם, אז פשוט C. בסדר? עוברים לשורה הבאה בבית. AM, F, C. ובסוף הבית יש לנו אקורד F6. זה מאוד דומה למה שעשינו עם C, אבל זה F שאני מוסיף לו את הזרת בסריק 3 מיתר 2. וקורא את 4, 3, 2, 1, 2, אז זה פעם. אוקיי? אז בואו נגן שנייה את הבית, את כל הבית אני אעבור עליו. יש לך... בסדר? ואז אנחנו הולכים לפיסטה. אני עוצר שנייה, כי רציתי להזכיר לכם על מועדון החברים של הערוץ, בעצם בסכום זעום בחודש, אתם יכולים להיחשף לעוד תכנים שסגורים רק עבור המנויים. אז הקישור לזה גם נמצא למטה, כדאי לכם לבדוק את זה. בואו נמשיך. עד שתבוא, C, F, C. C. אני פורט את זה, בככה איך שזורם לי עם הקצב. אם אתם רוצים עוד קצת מידע לגבי איך להתאים את הפריטה לשיר ושיהיה לכם הרבה בנק גדול של פריטות שאתם יכולים לעזר בהם, תסתכלו בקורס הפריטות, זה מאוד מאוד יקדם אתכם וגם בשליטה במקצבים, ביד הפורטת. אני בקצרה אני עושה בעצם, אם יש לנו שני אקורדים בתיבה, אז אני עושה דאון, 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 בסדר? תיבה שאקורד לבד, אני אעשה דאון, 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 דאון. תנסו את זה. עד שתבוא C, F, C. ותל עדיף, ותבלם. C, G. עכשיו יש לנו DM. C, עכשיו האקורד האחרון בפזמון, היה לנו את C, נכון? אפשר לעשות פה גם C על בס B, שזה בעצם C, שהורדתי לו את הבס מדו ל-C. אוקיי, אז זה מפה, מסריג שני. או שאפשר לעשות G, ולפרוט אותו ממיתר 5. שניהם עובדים שם, בסדר? זה נקרא G על בס B. יופי, אז יש לנו גם את הפזמון. אז עכשיו יש לנו קטע C פארט, DM. F, AM, ו-G. אוקיי, בסדר, אז עברנו על כל חלקי השיר. תמשיכו לעקוב, נתראה בהמשך. ביי ביי.